אירוע חמור של תאונה בבאר שבע. אוטובוס של אגד נכנס במסעית, מסעית של ניקיון של העירייה. כמו שאתם רואים, תמונות קשות, יש לנו לחות בתוך האוטובוס, וכוחות ההצלה, כוחות האש, כוחות המשטרה מנסים לחלץ את האדם שטבוע באוטובוס. הנהג אוטובוס לחות. כרגע מחכים לחילוץ שלו. פה האוטובוס ופה המסעית שנכנס באוטובוס. שעה מאוחרת בלילה, 4:30 בבוקר, כבר בוקר. ומה שאתם רואים זה מה שאתם רואים.